נגיד לא יהיה לו כסף, ככה קשה לצדיק לפחד מזה שלא יהיה לו כסף. בדיוק הפוך. אבל אנחנו נראה, עיקר עבודת השם של הצדיק זה הוושוב. אתה מבין את הכוונה? בן אדם רגיל, תגיד לו, אל תפחד במשהו, זה רצו, אל תפחד במשהו, זה קשה לו. כמה שקשה לך לא להבדיל, ככה קשה לצדיק לשחק כשיש הבדל. מה שאני אמרתי, שהרצון בשוב הזה זה תהליך שהוא לא נפסק, הוא מתקיים כל הזמן. נכון. וגם, והרשיעו הוא זה כביכול התרופה או הכוח שיש לך, שאתה סוחב איתך שאתה נמצא למטה נניח, יש לך את הרשיעו שאתה נמצא למעלה, שאתה למעלה. או שזאת רק חרדה, זאת אומרת, הרשימו... רשימו כלשהו שמתן אותה, כן. כן. זה נכון. יש משפט, נכון, הבנת נכון. הוא אמר, לא הבנתי אם שאתה אומר. הוא אמר שאתה יכול לבטל משהו ברצו, אבל אתה לא יכול להישאר ברצו, אז בשוב יש לך את הרשימו של הרצו. ובשביל לקבל את הרשימו, אתה חייב לפחות פעם אחת לעבור לצד השני. נכון. אלא מה, שזה באופן יחסי. זאת אומרת, באופן יחסי לטופ שהגעת אליו, יש לך רשימו כשאתה יורד ממנו. הבנת את התשובה? עוד פעם? הרשימו שלך הוא באופן יחסי לטופ שהגעת אליו. זאת אומרת, אם המקום הכי גדול שהגעת אליו הוא X, אז כשתרד ממנו יישאר לך רשימו של ה-X הזה. אם המקום הכי גבוה שהגעת אליו הוא המוחלט, אז כשתרד ממנו תישאר לך רשימו של המוחלט. יש ברבי נחמן בליקוטי מוהר"ן בחלק א' בתורה ד' באות חלק א' תורה ד' באות ט'. רבי נחמן אומר יש דבר שנקרא התפשטות הגשמיות, שאז אתה מגיע לרצון שהוא רצון אין סוף וכו' וכו' וכו'. אז רבי נחמן אומר, אבל שימו לב ש כל התיבות האלו אומר בדבקות גדול במסירות נפשו ובביטול כוחותיו, ובשעה שנתבטא לגבי אין סוף, כשבן אדם מתבטא לאין סוף, אזי הוא בבחינת ולא ידע איש, שאפילו הוא בעצמו אינו יודע מעצמו. שהבן אדם בעצמו לא יודע את עצמו. כאילו הוא אפילו הוא לא יודע, הוא אפילו הוא לא מרגיש שהוא קיים. במצב של אחדות, נכון? כן, אבל זאת הבחינה צריך להיות רצו ושוב, כדי שיתקיים ישותו. אבל אנחנו אומרים, מה שהסברתי לך קודם וכו' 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 בשביל להגיע למצב שאתה אפילו לא יודע שאתה קיים, זה צריך להיות רצו ושוב. למה? למה צריך רצו ושוב? כדי שיתקיים ישותו. למה? כי אם אתה תהיה ברצו, לא יודע שאתה קיים, אז זה אין לך ישות יותר. נמצא, כשהוא בבחינת ושוב, אז אתה צריך להראות גם לדעתו. מה זאת אומרת? כשאתה חוזר אל עצמך, אתה צריך להראות לעצמך מה זאת אומרת להראות לעצמך? כי מתחילה בשעה דבקות, היה להתבטל לדעת. בהתחלה שביטלת את עצמך, דבקות, כאילו היית בהרמוניה עם המציאות. צד אחד יש כאן, צד אחד כמו אין שכתוב, דעת. ולא ידע איש. ושוב מבחינת ושוב ששב לישותו, ישב לדעתו. וכששב לדעתו, אז יודע אחדות האינסוף וטובו. וזה חילוק בין השם לאלוקים, במידת הדין לרחמים. אבל ואחר כך נשאר בו רשימו מהאחדות הזאת, ואחר כך נעשה מבחינת ושוב, אז הרשימו מראה לדעת שדע שכולו אותו וכולו אחד. ומה הרשימו? מה המקום שאין בו דעת? איך אתה יכול? הרי אין בו דעת, אז מה אז לכן קוראים לזה רשימו. מה זה ברשימו לזיכרון? אותו דבר. איך יכול להיות זיכרון במקום שאין בו דעת? תראה, קשה להסביר לך את זה, כי זה לא הגיוני. אוקיי. אבל מבית מסיים אפשר להגיד לך שאתה אפילו יודע את מה שאי אפשר לדעת. יודע את זה, כמו שאתה יודע שיש קיר, אתה יודע שאין הבדל. איך אני יכול לדעת שאין הבדל? אם אני יודע, אז אני לא יודע. אי אפשר להסביר, לכן אמרו רשימו. אבל זה לא הגיוני כבר. אם תעבור ללא הגיוני, הרבה דברים יכולים לקרות איתך. אתה אומר שיש משהו שאתה יכול לדעת אותו בלי שאתה מסוגל להסביר אותו. לא. יש משהו שאתה יכול לדעת אותו בלי שאתה חושב שאפשר להסביר אותו. אבל כשאתה תדע אותו, אתה גם יכול להסביר אותו. אבל איך אתה יכול... אבל שנייה. כן. אבל אתה אומר פה שיש דעת ויש מתבטל הדעת. זאת אומרת, במקום ש
של האחדות מתבטא לדעת, נניח, ואין שם נגיעה לדעת, אבל יש רשימות. עוד פעם, בשכל שלך כרגע, אני יכול להגיד לך שבמקום של הדעת, של האחדות, אין דעת. אבל בצד האמת, יש שם דברים אחרים. על פי השכל שלך כרגע, ההיגיון שלך כרגע, על פי ההיגיון שלך כרגע, הגיוני לומר שבמקום שאין הבדל בין השלם, אתה לא יכול לדעת שאתה קיים, וזהו. ואי אפשר לדעת כלום, ואז זה לא רלוונטי לזכור משהו, ממשהו, אם אני לא יכול לדעת כלום, איך אני יכול לזכור משהו שלא ידעתי אותו? זה כמו נגיד לך, בוא תנסה לזכור משהו שלא ידעת אותו. אבל אם לא ידעתי, איך אני יכול לזכור? אני יכול לזכור משהו שידעתי, לא משהו שלא ידעתי. נכון? אבל זה נכון רק מצד הבעיה שלך כרגע. אתה כרגע בן אדם חכם שמבדיל בין השלם, ומבחינתך אין זה אין, ויש זה יש, ואז לא יכול להיות שמאין יהיה יש. איך יכול להיות שאפשר לדעת משהו שלא קיים? נכון, זה באמת לא הגיוני בסרט שלך כרגע. אבל אם אתה תצא מהשכל, ואז לא יצלח הבדיל בין השלם, פתאום אתה תגלה מלא אפשרות חדשות. כמו שרבי נחמן אמר, שיש חמישה דברים שנבדל מדעו ומדענו, וזה מדובר על הדברים האלה שאתה יכול לדעת ולא לדעת, לדעת שניים ולדעת אחד, לדעת אין סוף ולדעת סוף. כל מיני דברים כאלה. בהיגיון ההגיוני, זה גם לא הגיוני שיהיה רשימו, כי איך אני יכול לזכור משהו שלא קרה? או משהו שלא ידעתי שהוא קרה. וזה נכון, זה נכון. אלא מה? אלא מה? שזה גם נכון שזה יכול להיות. איך מכלום נהיה משהו? זה כן הגיוני? גם לא הגיוני, אבל עובדה שזה ככה. אני אגיד לך איך אפשר לעשות את זה. שמה? איך אפשר כן לקבל את הרשימו הזה? רשימו מכלום מוחלט? כן. איך אפשר? נניח יש לי דעה שפה יש איזשהו משהו שהוא... אני אגיד לך מה התשובה למה שאתה אומר. התשובה היא שזה לא כלום מוחלט. נכון. יפה. נכון. אבל באופן יחסי, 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 אבל אנחנו מדברים על המוחלט. אבל אנחנו מדברים על המוחלט. במוחלט אתה לא יודע כלום. אז אם אתה באמת יודע כלום, אתה לא יכול לרשום. ראית מה שהוא בא לשאול שאלה. עכשיו, ידעתי מה הוא רוצה. כאילו, זה היה ברור מה הוא ישאל. אבל לא רציתי להגיד לו ישר את התשובה. רציתי שהוא ירגיש כאילו הוא שאל, אמרתי לו, טוב, זאת התשובה. אז זה ברור שזאת התשובה, כי אתה לא יכול לשאול, כי אין אפשרות שבאמת תביא לי מכלום למשהו. אין אפשרות. אתה יכול להגיד לי משהו שדומה לכלום. משהו שהוא כמעט כלום, אז יש רשימו שלו. כלום מוחלט לא יכול להיות לו רשימו. אולי זה הכלום המוחלט? ההגדרה של כלום מוחלט היא שאין לו רשימו. ההגדרה של כלום מוחלט, אחת ההגדרות של כלום מוחלט היא שאין לו פוטנציאל, שאין לו רשימו, שאין לו סימן, שאין לו שום... אתה לא יכול להגיד, נגיד, אם יהיה בחדר פיל, תמיד יהיה רושם של הפיל. אבל אם בחדר הזה יעבור כלום, יישאר לזכר לזה? לא, כי זה, כי להגיד, אבי יעבור פה כלום, זה כמו להגיד, לא יעבור פה כלום. אז כאילו, אם לא יעבור פה כלום, איך יכול להיות לזה רושם? אחת ההגדרות של כלום, זה שאין לו שום פוטנציאל. אתה מבין? אז אם באמת אין לו שום פוטנציאל, ואין לו שום רשימו ושום כלום, אז איך יש לו רשימו ופוטנציאל? אבל הנה יש. כן, מה השאלה? בחלק הזה, מה שקודם דיברת בשם רבי נחמן, שעיקר הקושי של הצדיק זה... לא בדיוק קושי, לא, זה לא באמת קושי, זה באופן יחסי, אם יש קושי זה אחד מהקשיים. לא באמת קושי. רצית לשאול, אז למה זה קושי, נכון? זה לא באמת קושי, זה אם יש קושי, זה הקושי. גם הוא קשה לו, גם לי קשה. בסדר, זה רק משחקי מילים, זה רק משחקי מילים, זה באופן יחסי, אם קשה לו, זה כאילו להגיד לך, תקשיב, כמה שקשה לך, זה קשה לו הפוך. אבל מה האמת? שזה לא באמת קשה לו. גם מה האמת? שבאופן מוחלט זה לא קשה לו, באופן יחסי זה קשה לו. כי מה מבדיל אותו ממך? שהוא צדיק, שהוא נאחז באין הבדל, אז אם הוא נאחז באין הבדל, אז קשה לו להגיע לאיש הבדל. אבל מה האמת? שהוא גם לא נאחז באין הבדל, כי מבחינתו אין הבדל בין אין הבדל לאיש הבדל. תבין אותי? הרי מה גורם לצדיק להיות צדיק ביחס אליך? שהוא נאחז באין הבדל. אבל בגלל שזו הגדרה שלו, לכן קשה להיות ביש הבדל. אבל מה האמת באמת? שבתוך תוכו הוא גם לא נאחז באין הבדל, ולכן גם לא באמת אכפת לי אם הוא באין הבדל או ביש הבדל. אלא מה? שכשהוא במשחק הוא צריך לבחור, אני באין הבדל או ביש הבדל. באופן יחסי הוא צריך לבחור. אז באופן יחסי, כדי להישאר צדיק, הוא בוחר באין הבדל. אז ממילא קשה לו להגיע ליש הבדל. ומה מבדיל בין האין הבדל? יש שלושה אנשים, כאלה שחוסכים כסף למחר, כאלה שחיים את הרגע ולא חוסכים כסף למחר, וכאלה שחיים את הרגע וחוסכים כסף למחר. אבל יש שלושה סוגי אנשים, רבי נחמן, הרי יש את אלה שחוסכים כסף למחר.
למחר, למחרותיים, לעוד שנה, לעוד שנתיים, עוד 20 שנה לילדים לנכדים. זה הדרגה, רבי נחמן אמר, על פי הציטוט, זה הדרגה הכי נמוכה. יש הדרגה יותר גבוהה במרכאות, שהם כל יום, בלילה, את כל הכסף שיש להם מפזרים. אומרים, מחר זה מחר, אני יודע מה עם מחר. כמו אריה, סיים לאכול, משאיר את הצייד, משאיר את הטרף, ומחר. ואם מחר לא יהיה לי לצוד, אז אני אמות. זה מה יש. אז נשאר עם שלושה ימים, אם שלושה ימים לא יצוד, אז אני אמות. זה המשחק. לא שומר כלום למחר, לא יודע, מחר, מחר, לא קשור, אני לא יודע מה זה מחר. מחר, נקום מחר, נחשוב מחדש. אתה עכשיו רעב, לך תטרוף. אתה לא רעב, לא אכפת לך, אל תחשוב אחורה. אתה צריך להחזיק כסף בכיס רק לארוחה הבאה. זה לא שכר מצווה מצווה, מה שאתה אומר? לא, נניח, לא קשור. עכשיו, זה מדרגה יותר גבוהה. אתה כאילו בהרמוניה מוחלטת עם המציאות, אתה חי כמו חיה, חיה טבעית. באופן יחסי, כי גם בחיה אתה יכול להגיד זה, אבל באופן יחסי, סיימת לאכול, מה אני עושה שהוא סיים לאכול? אם הוא שבע, מה הוא עושה? קם והולך. נכון. הוא לא אומר, רגע, אבל אני עוד שלוש שעות, אני ארעב עוד פעם, אני צריך עכשיו לזה, לשמור על הציד. כי האריה, ברגע שהוא קם, כמו שאתה מנסה להבין עכשיו... אז הוא אומר, מקסימום, נצוד מחר עוד פעם. לא, לא. הוא בונה על זה גם, ביחסי, שהוא בונה על האוכל הזה לשלושה, ארבעה ימים. אז תבנה, אבל לא אוכל שלך לשלושה שעות. אז הוא בסך הכל, אם אני חסכתי ליום מחרת, הוא אכל את הארוחה הזאת לשלושה, ארבעה ימים. לא, זה לא נכון. האריה פשוט, האריה מפסיק לאכול, לא, האריה מפסיק לאכול כי הוא שבע. הוא שבע. וזהו, בזה זה נגמר. העיכול שלו בנויה שהוא יסחוב אותו לשלושה, ארבעה ימים. אז מותר לך... זה אותה חיסכון. אין בעיה, אין בעיה, מותר לך להחזיק כסף לשלושה ימים קדימה. מקובל, עכשיו אנחנו מתקדמים. שלושה ימים קדימה, בסדר. מתקדמים. אוקיי, עכשיו, בכל מקרה... המצב השלישי זה יותר מזה, שאתה במצב שבאמת לא משנה לך מה יקרה, ואף על פי כן אתה משומר כסף, שתקדל לשמור כסף, שיהיה כמה שיותר. למרות שאין איזה שום משמעות, כן? אבל אתה שומר שיהיה כמה שיותר. מי שאומר שם שיותר קשה לשמור משהו לבדוק. לצדיק. כן, משהו כזה. כן, לא, אבל עוד פעם, זה שלוש דרגות. הוא אומר שהצדיק, החוכמה אצלו זה שהוא, שיש לו כסף, לא שאין לו כסף. הוא השתמש בו למה שאלוהים משתמש בעולם. לא, אבל... למה אלוהים משתמש בזה שיש עולם? מה זה נותן לאלוהים? מה שנותן לצדיק הכסף. אם דרגה של צדיק, הוא צריך לחיות את הרגע, והרגע הוא צריך לבזבז. לא, הוא צריך, כן. אם יש לו חסכונות, אז שאלתי מאיזה מאחד מהקטגוריות הוא השתמש, מהסעיפים, עד מהסעיפים. בהגירה, זה לא בדיוק באותה דרגת צדיק. לא, אז הוא הצדיק היותר גדול. כי הוא גם יכול להחזיק כסף וגם לא אכפת לו מהכסף. יכול להיות שאלוהים ברא את העולם, וזה לא באמת מזיז להם יש עולם, אין עולם? יכול להיות. יכול להיות שהמציאות קיימת כל הזמן, ואף על פי כן זה לא יקרה כלום אם לא תהיה קיימת? כן, יכול להיות. ואף על פי כן היא קיימת, ואף על פי כן זה לא משנה אם היא תהיה קיימת או לא. יש הבדל, ואף על פי כן אין הבדל. שלושת המצבים שתיארת, של אחד שחוסך, של אחד שמבזבז כאילו אין אחד, ואחד שמבזבז וגם חוסך. זה... לא, לא. אחד שלא אכפת לו מהם אחר, ואף על פי כן חוסך. עכשיו מבזבז זה גם חוסך, כולם מבזבזים וחוסכים. זה מצבים שבן אדם יכול לעבור ביניהם? כן, הוא עובר בהם. עובר בהם. כן, אבל המצב השלישי לא בהכרח. לא, אם תגיע, אתה אמור להגיע לרגע. יש שאלה אחת לחזק. אתה יכול גם חיים שלמים לא להגיע למקום הזה. נכון. ואז אתה סובל מאוד. גם נכון. יש תאו שנואש לאהבה. יש תאו שטוב לו לבד, ויש תאו שטוב לו לבד, ובכל זאת הוא נועש לאהבה. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות שמכלום יהיה משהו? זו אותו שאלה, כן? אבל זה עוד פעם, זה אותו דבר, רק על, במקום כסף תחליף להם צורה אחרת. יש תאו שעושה הכל כדי לחיות. יש תאו שלא אכפת ללמוד, ויש תאו שלא אכפת ללמוד ועושה הכל כדי לחיות. שזה הצדיק. שזה האלוהים, שהוא לא אכפת לנו כלום, אבל פי כן יש הבדל. זאת אומרת, כשאתה אומר יש הבדל, כשאתה אומר מושג יש הבדל, יש הבדל זה תהליך שכלי? לא, רגשי. רגשי. ושכלי. זאת אומרת שאם אין תהליך שכלי, אין הבדל. אם אין תהליך שכלי, או אם אין תהליך רגשי, או אם אין תהליך, אין הבדל. אין הבדל, זאת אומרת זה שיש תהליך שכלי, זה לא אומר שבאמת יש הבדל, זה רק אומר שיש תהליך שכלי. זה ש? זה שאני מבדיל בין משהו למשהו, זה רק אומר שהשכל החליט שיש הבדל בין משהו למשהו, אבל זה לא אומר באמת שיש הבדל למשהו. נכון. אבל אנחנו מתנהלים מהשכל. גם נכון.
וזה הרשימו בעצם. הרשימו, זה המקום בתוכך, הרשימו, כאילו מה שאמרת מקודם על הצדיק. לדוגמה, עכשיו היא שואלת מה זה רשימו, למה היא שואלת מה זה רשימו? כי זה רשימו מה? השאלה שלה מה זה רשימו, זה עצמו דוגמה לרשימו. בן אדם נגיד שלא היה בהתחלה ונכנס באמצע, מה הרשימו, איך יודעים שהוא לא היה בהתחלה, איזה רשימו יש? כאילו, הוא לא היה בהתחלה, עכשיו הוא פה. אבל זה שהוא לא היה בהתחלה, זה משאיר רשימו של לא הבנתי מה מדברים. זה הרשימו של לא הייתי בהתחלה. יש פה רשימו. רשימו של הכלום. אה? רשימו של הכלום. הנה, רשימו. היית רשימו דוגמה, חיה לרשימו. רשימו של מי אבל? אז את אומרת שמה שאמרת בקודם לגבי הצדיק... את נכנסת לסופר פארם. את בודקת בוסם ואת לא קונה אותו. כשאת יוצאת נשאר עליך, נכון? זה נקרא רשימו. הלאה. אז מה את אומר? זאת אומרת שהצדיק לא מחויב לאיש הבדל או לאין הבדל, הוא למעשה... מעל השכל, זה לא שאתה אומר. נניח. אוקיי, אני לא רוצה להגדיר את זה, להגיד לא מחויב, זה גם לא נכון, אולי הוא כן מחויב. הוא גם לא מחויב ללא להיות מחויב. התפקיד שלו לעשות הבדל... לא, אבל אל תגיד הוא לא מחויב, כי הוא גם לא מחויב ללא להיות מחויב. עדיף להגיד מה זה לא. עדיף לא להגיד. אני מסביר, אם תגיד הצדיק לא מחויב... עכשיו אני לא אגיד לך משהו. אוקיי. מה אתה אומר על זה? זאת התשובה. בפרקטיקה הרשימו זה המקום בתוכך שאתה רואה את ההפך. אם כשאתה הולך בבוקר לעבוד אתה אומר הלוואי שגם לא יהיה לי כסף, אז כשאתה רב עם לקוח יש לך את הרשימו של הלוואי שלא יהיה לי כסף. אתה מבין? זה הכוונה רשימו. זאת אומרת הרשימו זה הדבר שמאפשר לך לראות הדבר בשלמותו משני הצדדים. משהו כזה, נניח, אבל אני מסביר אותם. אם כשאתה חושב מחשבה, אתה גם חושב את ההפך שלה, אתה אומר, בוא נלך לאכול, אז יש לך בראש מחשבה, כן, אבל עדיף שגם לא נלך לאכול. אז כשאתה הולך לאכול, יש לך רשימו של בוא לא נלך לאכול, ואז תגיד אם המלצר לא יביא לך אוכל, תגיד, יהיה לך פחות גרוע, כי, וגם פחות טוב אם הוא יביא לך, כי יש לך רשימו של אין הבדל, של אני בכלל רוצה את ההפך. רשימו זה כאילו תהליך תת-הכרתי שהוא כאילו מקזז את המצב שאתה נמצא בו כרגע. כאילו כמו, אתה רוצה משהו, ובתוכך אתה יודע שזה גם לא משנה, ואז כאילו יש לזה רשימו, זה כאילו מתבטא במשנה שלך. אתה כאילו נמצא בתוך המשנה, אבל יש רשימו, כאילו קולטים, שזה לא באמת משנה. אתה קולט, מי קולט? אתה קולט. אתה יכול להתנהג אתה מאמין במשהו? אבל אתה יודע שאתה מאמין בו. אתה יכול להתנהג אתה לא באמת יודע אותו. זה רשימו. אתה יכול להתנהג בו. אתה לא באמת יודע אותו. זה רשימו. יכול להיות משני הצדדים. במצב של מצוקה, אתה יכול להיות לך רשימו של ההפר. ובמצב של טוב, אתה יכול להיות לך רשימו של המצב של המצוקה. לא, של המצוקה. למה של המצוקה? נניח, יש מצוקה. אתה צריך להיות ברשימו של לא משנה בכלל. זה מוביל אותך על לא משנה, לא? הרשימו של לא משנה מוביל אותך בטוב וברע. הרשימו זה כאילו המבט הכללי. הרשימו זה הזיכרון. הזיכרון של ההפך. הזיכרון שלי זה הדוגמה, זה לא באמת ההפך, זה לא באמת ההפך. הכוונה, הרשימו של האין הבדל מלווה אותך בתוך היש הבדל. הרשימו של האין הבדל. כשאתה מבין שאין הבדל... ברגע שאתה זוכר את ההפך, אתה מוביל אותך לאין הבדל. אבל עדיין אתה בוחר משהו, נכון? עדיין אתה בוחר משהו, אז תוך כדי שאתה בוחר את המשהו, יש לך את הזיכרון של האין הבדל. הבחירה זה לזכור את זה, לא? מה? לזכור את הרשימו, או זה הבחירה? לא. אז אצל בן אדם כמוך, כן. או כמוני, זה לא באמת משנה כמוני או כמוך, אבל אצל בן אדם רגיל, הבחירה שלו וגם האסון שלו זה שהוא צריך לזכור את זה. צדיק לא צריך לזכור את זה, אצל הצדיק זה תמיד ככה. זה ההבדל, אבל אתה הצדיק לא צריך לזכור את זה. הוא לא זוכר את זה, הוא לא מתחיל בלי זה. כי הוא לא מתחיל עם משפט, הוא בלי לזכור שזה לא משנה. רבי נחמן, מה הוא אומר? יש שכל שבא אחרי הקדמות, ויש שלב את הלב עולם מאליה. כששלב את הלב עולם מאליה, אתה לא צריך לזכור את זה. אתה לא צריך, אני, שהבחירה, אם אני יכול לבחור, לזכור את זה או לא. אין בחירה, אתה תמיד זוכר את זה, אבל אתה תמיד משחק עם זה. כמו אלוהים, לא צריך לבחור אם הוא אלוהים או לא. הוא תמיד אלוהים, והוא תמיד גם לא אלוהים. זה דבר שזה קורה או שזה תהליך?
אך, מה קורה אותה? אני אומר שאני, בן אדם כמובן צריך לזכור את זה, וצדיק, הוא חי את זה, זה כאילו... כן, וזה תהליך עד שתהיה צדיק. כתוב, עד זה במה לעשות, לעשות את זה ואת זה ואת זה ואת זה, ואם תעשה את זה ואת זה ואת זה, אז זה יקרה מעצמו. צדיק יכול להפוך להיות לא צדיק? אחרי שהוא כבר היה צדיק? כן. איך זה, אם יש לו כבר את הרשימו מה שזה? האמת? שמצד האמת אי אפשר, מצד המהות אי אפשר, גם מישהו שהוא לא צדיק, הוא לא יכול לך... מצד האמת אין שום שינוי. ברמה החיצונית יכול להיות הרבה דברים. אם מעין יכול להיות יש, הכל יכול להיות. מה אתה אומר שאתה אומר מצד האמת? מה זה מצד האמת? תלוי, שהוא אומר האם צדיק יכול להיות לא צדיק. האם במהות שלו יכול להיות לא צדיק? או אם בצורה שלו יכול להיות לא צדיק. במהות הוא לא יכול להשתנות, הוא תמיד נשאר אותו דבר, בצורה יכול להשתנות. תשובה אמרת לו מצד האמת. מצד האמת פירושו מצד המהות, מצד המוחלט. שלא משתנה. האם באמת, באמת, באמת הוא השתנה? לא. האם הוא השתנה? כן. כאילו מצד האמת, כאילו אתה באמת רוצה את האמת? לא, הוא לא יכול להשתנות. אתה רוצה תשובה? הוא יכול להשתנות. אתה רוצה עוד יותר את האמת? אין הבדל בהם. אתה יכול להגיד להשתנות, לא להשתנות, זה לא משנה. אבל הוא משתנה רק בצורה, לא? לא משתנה במהות. במהות שום דבר לא משתנה. בצורה משתנה. אין הבדל בשום דבר לשום דבר. נכון. הבנו? כן, דבר. אתה אומר שהוא תמיד יש לו את הרשימו שלו לא משנה. הוא יכול להיות בחיים, הוא יכול להיות מאוד מאוד משנה. או מאוד לא משנה. הוא מאוד לא משנה, כי הוא יכול לבחור. אז מאיפה הוא לוקח את הכוח למשנה?